איך קוראים לך? נועם. שלום נועם, אני אביגיל, בן כמה אתה? 6. אז נועם, אתה רוצה לספר לנו מה עשינו פה היום? כן. מה עשינו? בנינו רובוטים מלגו שאפשר להפעיל על ידי המחשב. וואו, אז עוד שנייה אתה תראה לנו איך זה עובד, אבל אני רוצה לדבר שנייה על לגו. אתה עושה לגו בבית? כן. כמה לגו יש לך בבית? קופסה שלמה ו3 שקי אספה מלאים. וואו, כנראה שלנועם מאוד מאוד אוהב לגו. אז מה יש לנו פה בכלל? זה פליימוביל, נכון? כן. אתה גם נהנה מלעשות פליימוביל? כן. מעולה. אז יש לי מזה תירה ענקית וואו. ועוד קופסה שלמה גם, פלוס זה. וואו. אז אתה רוצה להסביר לקהל שלנו מה זה הדבר הזה, הרובוט הזה? מה הוא עושה בכלל? אתה בנית אותו לבד? כן. וואו. תלחץ פה פליי. שום דבר לא קורה. איזה מגניב. איך הוא ידע ששמת את הכובע? כי יש לו פה מרגיש קטן כזה, וכשהוא רואה את זה, זה נסגר. הוא ראה עכשיו את האצבע שלך? כן. ומה עשית לפני? אם הוא רואה משהו שזז הדבר הזה, אז הפה נסגר ונפתח כזה. אז אני יכולה לשים כל דבר, לא רק את הכובע. כן, אפשר לשים כל דבר. אני יכולה לשים את הרגל הזה? ומה בנית לפני התנין? רובוט בועט. רובוט שבועט. יש לו אותו דבר, פשוט רגל ענקית. זה רגל ענקית. אוקיי, אז אני חושבת שסיימנו פה. אתה רוצה לעשות ביי?